שלום חברים, היום אני רוצה לדבר איתכם מנקודת מבט של חשיבה טבעית. מה יש לטבע לומר לנו לגבי אוננות? האם זה דבר טוב? האם זה דבר רע? האם יש דרך לפתור את הדחף הזה? אוקיי, זה בן אדם מתעורר לו דחף. בן אדם שאין לו דחף לא לפרוק מתח שיש לו באיברים האלה, שישאיר את זה ככה, אוקיי? שלא ייזום את זה בכוונה. אבל אם יש לבן אדם דחף, אז אנחנו מדברים. מה לעשות במקרה של דחף? אז אצל גברים זה ידוע שאם הם לא מעוניינים זה פשוט יוצא להם בשתן, אוקיי, ממש מריחים את זה, לא צריך מיקרוסקופ או משהו, מריחים את זה, זה יוצא בשתן. אם הם לא יעוננו בכלל כל ה... לא יודע מה, כל החיים, יצא להם בכוח, בחלומות, אוקיי, זה נקרא קרי לילה. ברגע שמתחילים לעונן פעם ראשונה, פעם שנייה, הקרי לילה כבר מפסיק להגיע. שתבינו עד איזה רמה זה מגיע, הגוף בנוי להוציא זרע בכל מקרה. הוא יוציא אותו. תעשה בכוונה, לא תעשה בכוונה, זה יצא לך. אז זה מה שיש לטבע להגיד לנו, זה יוצא בכל מקרה. עכשיו, אנחנו יודעים גם שהטבע לא רוצה ללכת לאבדון. זאת אומרת, אם הגוף שלנו בנוי כל הזמן להוליד, אוקיי, אישה יש לה מחזור כל הזמן, אנחנו צריכים למצוא שלום בכל המערכת הזאת, אוקיי? הגוף אמור להוליד, אז שיוליד באופן שלא יהיה נזק. ואם היינו מביאים מלא ילדים לעולם, זה היה גורם לנזק, אוקיי? כי יותר מדי ביקוש לעצים, לעץ לוקח כמה שנים עד שהוא גודל, כל מה שמסביב שאנחנו דורשים עם מחסה וביגוד וכל הדברים האלה, יותר מדי ביקוש, אוקיי? היום עם כל הטכנולוגיה ועם כל הכסף שכל דבר עולה כסף, זה עוד יותר גרוע, בונים בניינים, הורסים שטחים של אדמה, ילדים, אובר ילדים, יותר מדי ילדים, גורם לנזק. אז מה הפתרון שיש לטבע להציע לנו? הפתרון הוא להביא נפל, להביא נפלים לעולם, לתת את הנפל הזה, את פרי בטן, אוקיי? כמו שעץ מביא תפוח, בננה, יש פרי בטן. והפרי בטן הזה זה גוש בשר שהוא לא יצור חי, אין לו פוטנציאל לחיות, זה גוש בשר, זה מה שזה. מה יוצא שם? מדברים על זה אפילו בתקופת הגמרא, לפני אלפי שנים קראו לזה סנדל או כל מיני שמות כאלה, יוצא משהו, צורה מוזרה כזאתי. שזה גוש בשר, אין שמה בכלל חיים, זה לא יצור חי, אוקיי? ואז ברגע שחיה שרוצה לאכול בשר היא לא מבשלת את זה, היא אוכלת את זה ככה. אין פה שום רצח, אין פה השחטה, אוקיי? זה win-win situation, לך יש דחף לעשות מעשה, אתה פורק את הדחף הזה על ידי שהבאת נפלים לעולם, אוקיי? כמה נפלים אפילו. וגם האישה שותפה פה לעסק, גם היא בנויה להוליד, גם ככה יש לה מחזור, וגם אנחנו מביאים, וגם החיות נהנים מזה, החיות שרוצות לאכול בשר, כולם נהנים, פשוט מאוד כולם נהנים מזה, ואין פה שום דבר שהולך לאבדון, אוקיי? אז זה הפתרון הטבעי שיש לטבע להציע לנו. גם אין ביקוש יותר מדי לפירות, גם אין ביקוש יותר מדי, שומרים על איזון. אבל אנחנו נמצאים היום במצב ש לרובנו אין נשים להביא איתם נפלים לעולם, ועוד מעט נדבר איך מביאים את הנפל הזה לעולם בצורה יזומה. לרובנו אין נשים להביא נפלים לעולם, אז מה נעשה? יש לי דחף, והדחף הזה גם ככה מגיע אליי בכל מקרה, גם אם אני אתאמץ לא להוציא זרע, זה יצא בכל מקרה בשתן, אוקיי? כי זה נועד להתרבות כל הזמן, זה נועד כל הזמן להביא תולדות לעולם, נפלים לעולם או ילדים, אז אין מה לעשות, אוקיי? אז אני עכשיו נגזר עליי להיות רווק, אז בלית ברירה, במקום להתמודד מול דחפים ומתחים, זה ממש מתח, מרגישים מתח באיברים, עול, זה ממש קשה. אז במקום להילחם בעצמך, אתה הולך פורק את זה, ואתה אומר, משלימים המצב עד שיהיה לאישה להביא את הנפלים. עכשיו, איך יוזמים את הנפל הזה? איך מביאים נפלים לעולם? אתם יודעים שהיום הצליחו לקחת תאי זרע וביצית, לעזור את המצטיין להתפתח ברחם של האישה, ואחר כך הוציאו את זה למבחנה, ונתנו לזה להמשיך להתפתח במבחנה, בדיסקית כזאת, וגרמו לזה על ידי שכל פעם שמו לזה חומרים בהשראה של הזרע, כל פעם בודדו ושמו חומרים אחרים, בהשראה, בהתאם לחומרים ששמו שם, הצליחו לגרום לזה להתפתח להיות איבר מסוים, לב, מוח, כבד, כל מיני איברים, רק בגלל ששמו חומרים בהשראה של הזה. זה מה שמספרים, אני לא יודע כמה זה אמיתי, אבל בכל מקרה אפשר לקחת מפה רעיון, במידה וזה באמת נכון, כשאנחנו אוכלים תפוז, זה נוזל,
והנוזל הזה נכנס לנו לתוך הגוף. זה לא כמו תפוח שאין בו הרבה נוזלים. תפוח, למשל, אתה אוכל אותו, בטח זה הולך לך לזיעה וכל מיני מקומות. יש פרי שהוא ממש הרבה נוזלים, תפוז. התפוז הזה, יש תפוז עם בליטה, ויש תפוז עם שקע, ויש תפוז עם בליטה שיש לו גידול מוזר כזה בקצה, ויש תפוז עם שקע שיש לו גידול מוזר בקצה. אוקיי? אז התפוזים עם הגידולים, שזה נראה כמו איזה גידול מוזר, לא ברור מה זה הגידול הזה, זה מזכיר לנו את אותו תחום של נפל. אוקיי? אני כזכר יאכל תפוז עם בליטה שיש לו גידול, והאישה, זה כבר לא יהיה לנו כזה מוזר, אנחנו נתרגל לזה, האישה תאכל את התפוז עם השקע שיש לו גידול שם, כל אחד אוכל את התפוז ששייך במין שלו, ואז אחר כך מתאבגים, כנראה שהנוזלים האלו יהיו בהשראה של תאי הזרע, והם יכוונו אותם במקום להתפתח להיות עובר תינוק, הם יגרמו לזה להתפתח להיות נפל. זה תיאוריה שיש לי בעניין, צריך לבדוק אותה, אוקיי? לבחון שהיא באמת מתקיימת, שהיא באמת נכונה, ואני מאוד מקווה שהיא נכונה, כי זה יפתור לנו המון בעיות. עד כאן להיום, נתראה בפעם הבאה. יאללה ביי. דרך חיים ללמוד מהטבע. בערוץ הזמני שלנו אנחנו עוסקים בכל מיני תחומים מעניינים. נציג כאן תופעות טבע מאלפות ונדבר כאן על ראיית עולם שמעניקה משמעות לחיים ותקווה לעתיד טוב יותר. נדבר על קבלה חושית, זוגיות, השקפת עולם, אלוהים, טבע, נפש, נשמה, עומק ושימת לב, מדריכים לחיים, ובינתיים גם טכנולוגיה מטורפת שנמצאת בשימוש כיום. למעשה נדבר כאן על כל מה שצריך לדעת בשביל ליצור עתיד טוב, משמעותי ומעניין יותר. אז אם גם אתם מעוניינים בתכנים מהסוג הזה, אתם מוזמנים להירשם לערוץ וללחוץ על הפעמון כדי לקבל עדכון על כל סרטון חדש שיעלה. דרך חיים ללמוד מהטבע, בעתיד טוב יותר. ופתחנו ביוטיוב גם ערוץ מהשפה האנגלית אם יותר נוח לכם.